זמן קצר אחרי הלינץ', הכיכר המרכזית של מג'דל שמס, השמועות על חיסול הפצועים הסורים התפשטו במהירות, מביאות מאות מתושבי הכפר לחגוג ולהניף את דגלי העדה. עכשיו נחזור ל-9:30 באותו ערב. אלה הן התמונות הדרמטיות. אנחנו מביאים בפעם הראשונה את תיעוד הלינץ'. הרגעים בהם המון זועם, כ-150 מתושבי מג'דל שמס, שולף את שני הפצועים הסורים מן האמבולנס הצבאי, ואז באבנים ובמקלות מחלה בהם את זעמו. הפצועים הסורים שוכבים חסרי אונים על הכביש. מישהו מתעד את הרגע הזה בטלפון הסלולרי. הנה הצעיר הזה כאן במרכז התמונה, ללא חולצה, קרש בידיו, והוא מכה ומכה פעם אחר פעם. ברקע קריאות עידוד של המון משולהב. צוות האמבולנס, קצין רפואה ונגד, אחד מהם אגב דרוזי בעצמו, ניסו להגן על הפצועים בגופם וספגו מכות קשות. וכך נראה האמבולנס כשהכל הסתיים. הציוד נעקר ונשבר, החלונות מנופצים, אבנים גדולות עוד זרוקות בתוך תא הנוסעים, כתמי דם בכל פינה. רק לאחר שכוח צבאי וכיתת הכוננות של נווה עתיב הגיעו למקום וירו באוויר, נסוג ההמון בחזרה לכפר. בינתיים עצרה המשטרה מספר צעירים תושבי מג'דל שמס החשודים שהשתתפו בלינץ'. זהותם אסורה בפרסום. בצה"ל מבהירים, נמשיך לטפל בפצועים סורים. גם הנהגת הדרוזים התאחדה כדי לגנות, ובכל זאת התמונות האלה קשות מאוד. קשה גם לראות את ההמון חוגג במג'דל שמס, ועכשיו מאמץ גדול להרגיע את הרוחות, ההבנה שהאירוע הזה יכול לגרור את ישראל למעורבות שהיא ממש אינה רוצה בה.